אז היום נדבר על איך לקחת כף ולעצב אותה בצורות שונות. אנחנו יכולים להשתמש בנייר שיוף, ובעזרת עיפרון לצייר את החלקים שאנחנו רוצים להוריד מהכף, ופשוט להתחיל לשייף. זו דרך נחמדה, אבל היא לוקחת הרבה זמן. במקום זה, דרך הרבה יותר טובה היא להשתמש בכלי שקוראים לו דרמל. הדרמל הוא כלי סיבובי שמסתובב במהירות מאוד מאוד גבוהה, ויש לו ביט של נייר שיוף, ואתם רואים, איתו אפשר להוריד את החלקים שאנחנו לא צריכים בצורה מאוד מאוד מהירה וקלילה. דרמל כזה עולה היום בסביבות 300 או 400 שקלים, וזה כלי שכל בובנאי שלוקח את העבודה שלו ברצינות חייב שיהיה לו. עכשיו ניצור עיגול. יצרנו תבנית של עיגול, ואתם רואים שאנחנו טיפה מעקלים את התבנית על מנת שהיא תשב לנו על הכף בצורה יפה. נצייר את התבנית, ועכשיו אנחנו נשתמש בעוד כלי שבא עם הערכה של הדרמל, וזה כלי של דיסק חיתוך. אז אנחנו פשוט נחתוך את העיגול בצורה גסה, ושוב באמצעות כלי השיוף אנחנו נעצב את הצורה, ועכשיו לסיום נשייף את הבסיס כדי שהעיגול יישב לנו בצורה יפה וחלקה על הבובה. ואם אתם רוצים לראות טיפים נוספים שלנו, אתם מוזמנים להירשם כמובן לערוץ היוטיוב. ביי!